כתובות, דף י', מתחילים בעזרת השם, שבע שורות מלמעלה, במילה תנא. חופה יהודית זה מעמד מאוד מאוד מרגש. חתן נכנס, אומרים ברוך הבא, שרים שירי רגש, לאחר מכן נכנסת הכלה, חותנים, משפחה, רבנים, נשים חשובים, נותנים לחתן טבעת, הרי את מקודשת לי, הוא אומר לכלה, מקדש אותה, עונד את הטבעת באצבעה, לאחר מכן מסדר הקידושין, מברך את ברכת האירוסין, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. זה החלק הראשון של החופה. לפני שעוברים לחלק השני, שזה החופה בעצמה, נישואין, שבע ברכות, יש מעמד קריאת הכתובה. הוא מפריד בין הקידושין לבין הנישואין. קידושין זה נתינת הטבעת, ברכת האירוסין, והנישואין זה החופה, שבע ברכות. ביניהם מכבדים רב או אדם חשוב בקריאת הכתובה. מגישים לפניו את הכתובה. הוא קורא בעזרת השם יתברך, בסימן טוב ובמזל טוב. ואז הוא אומר הרבה מילים בארמית. לא תמיד הציבור מבינים מה הוא אומר. החתן, יש הרבה שנוהגים ללמד אותו לפני החתונה, כל הנוסח של הכתובה, כדי שהוא ידע על מה הוא מתחייב, הרי הכתובה זה שטר התחייבות לכל דבר ועניין. הכתובה פותחת ככה. כותבים שם את התאריך, ואת המקום איפה שהכתובה, איפה שהייתה החתונה, ואז הם מעידים, העדים של הכתובה, איך שהבחור, פלוני בן פלוני, אמר לה לעדה בתולתה, לאותה בתולה, פלונית בת פלוני, אמר לה, הביא לי לאינטו, תהיה לי לאישה. כדעת משה וישראל. והוא מתחייב. אני אפלח, אני אעבוד להביא פרנסה. ואוקיר, אני אכבד. ואיזון, אני אביא מזונות. ואפרנס יתיחי לכי, אני אפרנס אותך. כמו הלכות גוברין יהודאין, כמו ההלכות של האנשים מעם ישראל, דפלחין, עובדים להביא פרנסה, מוקירים, מכבדים את נשותיהם, וזנים ומפרנסים לנשיון בקושטה, באמת ובאמונה. זו ההתחייבות הראשונה. לאחר מכן הכתובה עוברת להתחייבות השנייה, שזה כידוע כשאדם מתחתן עם בתולה, הוא מתחייב לה כתובה של 200 זוז, וזה הנוסח של הכתובה. ויהיבנה לכי, אני אביא לך, מואר בתולייכי, את הכסף של החתונה שנותנים לבתולה, כמה? כסף זוזי מעתן. 200 זוז כסף. ואז הוא מוסיף את השלוש מילים הבאות, שעוררו פולמוס גדול כבר בין הראשונים. מי מחייב את החתן להביא לבתולה 200 זוז? דחזו לכי מדאורייתא. ראויים לך מהתורה. כתובה, החתן מחויב לכלה מהתורה? יש בזה מחלוקת כבר בגמרא, יש מחלוקת ראשוני מה נפסק להלכה, ובכתובה אנחנו אומרים שאת ה-200 זוז, ראויים לכלה הבתולה מהתורה. כאן הגמרא אומרת, ברייתא תנא, שכל החיוב של הכתובה זה רק מדרבנן. הואיל והכתובה היא כנס חכמים, הוא תכף הגמרא תתקן את זה שזה לא כנס, אלא זה תקנה של חכמים. אבל מכיוון שזה לא מדין תורה, אלא זה מדרבנן, אז כשאדם מחויב חוב לשני, אז ישנם שלושה סוגים. של התחייבויות, שאדם מחויב בשטר, אז הרי הנכסים שלו משתעבדים לחוב, הקרקעות שלו משתעבדים לחוב. איזה קרקעות משתעבדות? אז ישנם שלושה סוגים.
יש את הקרקעות המשובחות, העידית, יש את הקרקעות הבינוניות, בינונית, ויש את הקרקעות הפחותות שנקראות זיבורית. עכשיו, מכיוון שההתחייבות שהבעל מתחייב, זה רק חיוב מדרבנן, כל ה-200 זוז שבכתובה זה רק חיוב מדרבנן, לכן לא תגבה מהעידית או מהבינונית, אלא רק מן הזיבורית. אבל הגמרא מתקנת את הלשון של הברייתא, וכי החיוב שהחתן מתחייב לכלה כתובה זה קנס? קנסה? מהי? מה הוא פשע? שהוא חייב קנס? למה הוא צריך לשלם קנסה? אלא הגמרא מפרשת את דברי הברייתא, אלא אימא הועיל ותקנת חכמים הוא. לכן לא תגבה מהעידית או הבינונית, אלא רק מן הזיבורית. זה דעת התנא הראשון בברייתא. שכתובה מתחייבים מדרבנן. רבן שמעון בן גמליאל חולק, הוא אומר, חיוב של כתובת אישה הוא מן התורה. אז כבר אנחנו רואים שיש ויכוח אם כתובה זה מהתורה או מדרבנן. שואלת הגמרא על דעתו של רבן שמעון בן גמליאל, ומי אמר רבן שמעון בן גמליאל, הכי שכתובה חייבים מהתורה? והתניא, אדם שמפתה נערה בתולה, צריך לתת הכנס. כסף ישקול להביאה. כמה? כמו הרבתולות, כמו הכתובה של בתולות שנאנסו. שם כתוב, ונתן האיש השוכב עמה להביאה נערה, 50 כסף. שזה שקלי כסף, ו-50 שקלי כסף, כל שקל כסף, זה 4 זוז. אז 50 זה יוצא 200 זוז. מזה שכתוב על מפותה שצריך לתת לה להביאה כמו מוער הבתולות של אנוסה, לומדים שיהיה זה כזה. מכאן, שהפסוק קורא לכנס של אנוסה מוער הבתולות, שהכוונה כתובה, רואים שחייבים לתת לאישה כתובה. יש דבר שנקרא מוער הבתולות. מכאן יש מקור מהתורה, מכאן סמכו חכמים לכתובת אישה מן התורה. ודווקא רבן שמעון בן גמליאל הוא זה שאומר כתובת אישה אינה מדברי תורה למדברי סופרים. וזה סותר את מה שאמר קודם שכתובת אישה זה מהתורה. אומרת הגמרא באמת היפוך, תהפוך את השיטות בברייתא השנייה, שגם כאן רבן שמעון בן גמליאל הוא זה שאומר שכתובת אישה היא מהתורה. שואלת הגמרא, מה אחד דאפחת בתרייתא? למה להפוך את השיטות בברייתא השנייה? אדרבה, היפוך קמייתא, תהפוך את השיטות בברייתא הראשונה, ותאמר שרבן שמעון בן גמליאל סובר, גם שם כתובת אישה מדרבנן. מתרצת הגמרא, הסיבה שאנחנו נוקטים, כמו הברייתא הראשונה, שרבן שמעון בן גמליאל הוא סובר שכתובה מתחייבים מהתורה, כי השמן עלי, שמין עלי לרבן שמעון בן גמליאל דאמר במשנה, בסוף, המסכת שלנו, מסכת כתובות, שכתובת אישה מתחייבים בה מדאורייתא, מהתורה. דתנן, המשנה בסוף המסכת עוסקת בשאלה איזה מטבעות צריך לשלם כשבאים לפרוע את ההתחייבות של הכתובה. בדרך כלל, כשאדם כותב שטר על התחייבות ממונית, הוא חייב לשלם לפי המטבעות של המקום שבו השטר נחתם. אף על פי כן, סוברים חכמים שכתובה מקלים, כיוון שזה רק מדרבנן, ואם למשל אדם כתב כתובה לאישה במדינת קפודקיה, חוץ לארץ, ששם המטבעות יותר יקרים, מה פירוש יותר יקרים? הריטווה מביא בשם הרי, שהם יותר חריפים. אנשים יותר מקבלים את המטבעות האלה, יותר קל להשתמש בהם, זה יותר עובר לסוחר, לעומת המטבעות של ארץ ישראל באותה תקופה שהיו פחות חריפים, פחות עוברים לסוחר, אז הם נחשבים מטבעות פחותים. הוא התחייב לה את הכתובה בקפודקיה, ששם המטבעות הם עיקרים. ובסוף הם באו לגור בארץ ישראל, והוא גירש אותה בארץ ישראל. אף על פי שבשטרות רגילים צריך לתת לפי המקום של ההתחייבות. היה אמור לתת לה מטבעות לפי קפודקיה, לפי דעת חכמים שם,
הקלו בכתובה, כמו שאמרנו, כי זה רק מדרבנן, והוא יכול לתת לה ממאות ארץ ישראל. לעומת זאת, רבן שמעון בן גמליאל חולק ואומר, שהדין של הכתובה זה כמו שאר שטרות. ומכיוון שהוא נתן לה את הכתובה בקפוטקיה, ששם המטבעות יקרים יותר, על אף שהוא גירש אותה בארץ ישראל, ששם המטבעות זולים יותר, הוא צריך לתת לה, נותן לה ממאות קפוטקיה. כי החיוב של כתובה זה מהתורה. הוא לא יכול לפתור את עצמו במאות זולות יותר של ארץ ישראל. כיוון שרואים שכך סובר רבן שמעון בן גמליאל, שכתובת אישה זה מהתורה, אז אנחנו מעמידים את הברייתא הראשונה, שהיא הברייתא המדויקת, ששם נאמר, שלפי רבן שמעון בן גמליאל, הכתובה חיובה מהתורה. והופכים את הדעות בברייתא השנייה, שרבן שמעון בן גמליאל הוא סובר, כתובת אישה מהתורה. והיא בעיית אימה. תירוץ אחר אפשר לתרץ שהברייתא השנייה, בכלל אין שתי דעות. אלא כולה נאמרה כמו דעתו של רבן שמעון בן גמליאל היא. ורק שחסורי מחסרה, הברייתא חסרים במילים, ואחי קטן, ככה צריכים לגרוס את דברי הברייתא השנייה. האישה שצריכים לתת לה כנס, כי אנוסה, התורה אומרת שצריך לתת לה כמוהר הבתולות. זאת אומרת, יש תשלום של מוהר, של כתובה. מכאן סמכו חכמים לכתובת אישה מן התורה, שבתולה הכתובה שלה היא מהתורה. אבל כתובת אלמנה היא אינה מדברי תורה, אלא רק מדברי סופרים, רק מדרבנן. שרבן שמעון בן גמליאל אומר, כתובת אישה היא מהתורה, אבל זה דווקא בתולה. כתובת אלמנה אינה מדברי תורה, אלא מדברי סופרים. כמו שאמרנו, הכתובה בבתולה, כותבים כסף זוזי מעתן, זה היה לנו 200 זוז, כסף, דחזי לחי מדאורייתא, שרואים לך מהתורה, משמע שפוסקים כמו דעתו של רבן שמעון בן גמליאל, וככה באמת אומר כאן תוספות בדיבור המתחיל, אמר רב נחמן, בשם רבנו תם, שפוסקים כמו רבן שמעון בן גמליאל, ולכן אומרים שזה ראוי לך מהתורה. לעומת זאת, הראש, האמת היא שביחד עם רבנו תם, יש הרבה ראשונים שסורים כמותו, שכתובה זה מהתורה, וביחד עם הראש, גם כן יש הרבה ראשונים שסורים כמותו שכתובה זה מדרבנן. מסביר מה פירוש שאנחנו כותבים בכתובה, דחזי לחי מדאורייתא. הוא אומר שלא הכוונה שהכתובה מחויבים לשלם אותה מהתורה, אלא זוזי מתן דחזי לחי, אותה 200 זוז שראויות לך. את יודעת לאיזה 200 זוז תקבלי? דאורייתא. מה שבדרך כלל נותנים זוזים של התחייבויות שחייבים מהתורה. כי הרי במסכת בבא קמא, דף למדבב עמוד ב', הגמרא אומרת, מביאים שם בגמרא את ההלכה, שכל כסף שאמרו חכמים שצריך לשלם, נותנים את זה במטבעות זולים יותר, שזה שמינית בערך מכסף של התורה. זה נקרא מטבע של המדינה. אבל של דברי תורה, כשאדם צריך לשלם כסף, כמו 50 כסף שכתוב לתת כנס, זה הכוונה כסף צורי, כסף יקר יותר. אז לכן הראש מסביר מה שכתוב שנותנים לה, דחזי לחי מדאורייתא, אז לא שהכתובה ראויה לך מהתורה אלא 200 זוז שראויים לך, ניתן לך אותם בזוזים כמו מטבעות מדאורייתא במטבעות צורי. יש באמת ראשונים שאומרים שצריך לכתוב דחזי לחי מדרבנן, יש על זה פולמוס גדול באמת על הנוסח הזה. ובכל אופן מה שבהרבה קהילות נוהגים לכתוב דחזי לחי מדאורייתא, אבל עדיין זה יכול להסתדר גם עם הראשונים שסורים שכתובה זה מהתורה, וגם עם הראשונים שסורים שכתובה זה מדרבנן. מספרת הגמרא, ההוא היה חתן אחד, דעת לקמי דרב נחמן. הוא הגיע יום אחרי החתונה לפני רב נחמן, אמר לי, הוא טען לפניו, הוא אומר, לפני שנה קידשתי את אשתי, נתתי לה כסף קידושין, ואז היא הייתה בחזקת בתולה. והרי בזמן רב נחמן, בזמן התלמוד, היו ממתינים 12 חודש, ורק אז היו עושים את הנישואין, את החופה. אתמול הייתה החופה, נסתם. והבאתי אותה לביתי, מה אני אומר לרב? פתח פתוח מצאתי, לא מצאתי בתולים. מה המשמעות? יש חשש, אולי היא זינתה אחרי שהיא התקדשה אליי. היא הייתה אשת איש, אולי היא נאסרת עליי.
הרי יש את איש הזינתה נאסרת על בעלה ועל בועלה. אני יודע שפתח פתוח מצאתי. אמר לו רב נחמן, קרא לה אנשי בית הדין, ואמר להם להעניש אותו, את אותו חתן. אסבו כופרי, תנו לו מלכות עם כופרי, עם חריות של דקל שהתקשו, ענפים של דקל שיש בהם קוצים. תקעו אותו. זה הרי בחור. איך הוא טועם פתח פתוח מצאתי? איך הוא בקיא בזה? כנראה הזונות העיר הזאת ששמה מברחת, כמו שקרשי כותב, חווית אלי חבוטות ושוכבות תמיד לפניו לזנות. מאחר שהוא בקיא בפתח פתוח, איך הוא יודע דבר כזה? מגיע לו מכות. זה הרי בחור, פעם ראשונה הוא מתחתן. טועם פתח פתוח מצאתי? שואלת הגמרא, מה, הוא לא נאמן? והרב נחמן הוא דאמר בתחילת העמוד, העמוד מתחיל לתמר, אמר רב נחמן, אמר שמואל, שום רבי שמעון בן אלעזר, חכמים תקנו כתובה לבנות ישראל, לבטולה 200 זוז, לאלמנה 100 זוז, והם האמינו לבעל שאם אמר פתח פתוח מצאתי מה? נאמן. נו, אז איך נותן מכות? הרי הוא אומר שהוא מאמן. תרץ תגמר תירוץ ראשון, בסדר, הוא מאמן. אם הוא אומר, אנחנו מאמינים לו, וגם נותנים לו מכות, כי איך הוא יודע? אז בינן, לכופרים נותנים לו מכות על זה שהוא באמת יודע. כי זה שהוא יודע, זה אומר שהוא עשה דברים לא בסדר. זה תירוץ אחד. תירוץ אחר, יכול להיות שהוא יודע, כי הוא היה נשוי כבר בעבר. והוא כעת נשוי בזיווג שני עם בתולה. ולכן רב החיים משענה, מתרץ את הסתירה בדברי רב נחמן. כאן... שאמר רב נחמן להלקוט אותו מדובר בזיווג ראשון, בבחור, פעם ראשונה שהוא מתחתן. איך הוא יודע שפתח פתוח? סימן שהוא לא בסדר, מגיע לו על זה עונש. וכאן, שרב נחמן אמר בתחילת העמוד, שאדם שאומר פתח פתוח הוא נאמן, מדובר פה באדם נשוי, הוא בקיא והוא לא לוקה באמת. מעשה דומה, הוא דעת לקמי דרבן גמליאל. הגיע אחד לפני רבן גמליאל, אמר לי, הוא נסע בתולה ופתח פתוח מצאתי. אמר לי, רבן גמליאל, שמה איתית? אולי הוא עשה את זה בהטייה, ולכן זה היה נראה לו כמו שהפתח פתוח. כשעושים את זה בהטייה, יש מקרה, יש מצב מסוים שזה נראה כאילו שזה פתוח. אמשול לך משל למה הדבר דומה? לאדם שהוא מהלך והגיע לפתח של הבית, והפתח סגור. וזה באישון לילה ואפלה, והוא לא רואה את מה שסוגר, שמעכב לפתוח את הדלת. אם הוא איתה את הסוגר לצד, מצאו לבית פתוח. ואם הוא לא איתה את הסוגר, מצאו לבית נעול. ואם כן, זה שהוא רואה פתח פתוח, יכול להיות שהוא איתה, ולכן הפתח היה פתוח. ואם כן, אין ראיה שהזינתה. יקדה אמרי, אם הוא לא מתכוון להטות, אני לא שכיח שהוא יתה. אלא אחי כאמר לרבן גמליאל, שמה במזיד, כמו בן אדם שבא לפתוח את הדלת, והוא עוקר את הדלת עם הבריח. איתית ועקרת לדעשה ועברה, עקרת את הדלת עם הבריח. ובשביל לבאר לך, אם שואל לך משל למה הדבר דומה, לאדם שהוא מהלך והגיע לפתח של הבית באישון לילה ואפלה, והוא לא רואה את הסוגר שמעכב לו אותו מלפתוח את הדלת. אם הוא איתה את הסוגר במזיד בכוונה ובכוח, ואז הוא פשוט פרץ את הדלת ומצאו פתוח, אז הדלת פתוחה, אבל אם הוא לא איתה במזיד בכוח, מצאו נעול, אז אולי פשוט הוא בא בכוח, ולכן זה היה נראה לו פתוח. מעשה נוסף, הוא דעת לקמי דרבן גמליאל בר רבי, הגיע לפני רבן גמליאל בר רבי, אמר לי, אותו חתן לפני רבן גמליאל בר רבי, רבי, בעלתי ולא מצאתי דם בתולים. פה כבר זה מדובר על אחת שבחזקת שיכול להיות לדם בתולים. עד עכשיו דיברנו על טענת פתח פתוח, שזה יכולים להיות מקרים שבהם אין טענת דם, שהוא לא יכול לטעון לא מצאתי דם, כי זה יכול להיות, כמו שאנחנו נראה בעמוד הבא, משפחה שנקראת משפחת דורקטי, שהם מסולקים דמים, שאין להם לא דם בתולים, לא דם נידה. לכן לא יכול להיות טענה לא מצאתי דם, כי פשוט המשפחה הזאת אין אצלם דם, בדם בתולים ודם נידה.
יכולים להיות עוד אפשרויות, שאין טען אדם שנאבד המפה שבו נבלע אדם, וכדומה, תוספות מביא שם בדף ת' עמוד א', עוד אפשרויות שיכולים להיות. בכל אופן, זה דיברנו עד עכשיו, כשאין טען אדמים, יש טענת פתח פתוח. כאן יש טען אדמים, אומר, בעלתי ולא מצאתי דם. אז רבן גמליאל ברבי קרא לקלה. מה זאת אומרת שלא היה דם? אמרה לו, רבי, בתולה הייתי, לא יודעת למה לא מנצא דם. אז רבן גמליאל ברבי היה חכם. אמר, לא, לך, אמר לו, לך תביא. אמר להם, לבני הזוג, לכו והביאו לי אותו סודר, את אותו בגד שבדקתם וראיתם שאין דם. הביאו לו את הסודר, באמת לא היה שם דם. הלך רבן גמליאל ושרעו במים וחיבסו. וזה היה אפשר, מים נקיים, והיה אפשר לחבס טוב ולראות את כל התרכובת של כל הדברים שהיה שם, ומצא עליו כמה טיפי דמים שלא ראו אותם קודם, מכיוון שהם היו מכוסים בשכבת זרע, כמו שרש"י כותב. אמר לו רבן גמליאל ברבי לאותו האיש, לך זכה במקחך, באמת אישה כשרה יש לך. אמר לי, הוא נאמר ברי דרבה, ממקום שנקרא פרזיקיה, הוא אמר לרבשי, אנחנו יכולים לסמוך גם כן על ההלכה הזאת, ענן נמיני בעד האחי, אפשר אצלנו גם לבדוק בצורה כזאת לראות אם יש דם, אז רבשי אמר לי, לא, אצלנו גם אם לא מוצאים דם, זה עדיין לא הוכחה שלא היה דם. כי המים אצל רבן גמליאל ברבי היו יפים לחבס, או שהיה להם חומרים טובים לחבס. והכיבוס שלהם היה אפשר באמת לראות אם יש דם או לא. אבל לנו אין את המים ואת החומרים האלה שהיה להם. ובשביל לחבס כמו שהם היו מחבסים, אנחנו צריכים גיוץ לשפשף באבן זכוכית, רש"י אומר. והגיוץ שלנו, רק אחרי שאנחנו מנקים עם אותה אבן זכוכית, אז הבגד נהיה נקי כמו מה שהיה נקי אצלהם בקיבוס שלהם. ואם אנחנו נגייץ, היא אמרת נאבד גיוץ כדי להגיע באמת לנקות את הבגד עד הסוף, הגיוץ, יכול להיות שהיה דם, אבל הגיוץ מאברלי. חומרת, האבן של הגיוץ והשפשוף מעביר את הדם מהבגד, ולכן אנחנו לא נראה דם. אז גם אם לא יהיה דם, זה עדיין לא הוכחה שלא היה. מעשה נוסף, ההוא דעתה לקמיד רבן גמליאל ברבי, הגיע החתן נוסף לפניו, אמר לי, רבי, נסעתי בתולה, בעלתי ולא מצאתי דם. שאל את הקלה, מה יש לך לומר, למה באמת? אמרה לי, רבי, כי עדיין בתולה אני. אמר להם, בוא נבדוק. הביאו לי שתי שפחות כנעניות. אחת בתולה ואחת בעולה, והביאו לו. והושיבן על פי חבית של יין. הבעולה, ריחה נודף מפיה, כותב רש"י. מריחין ריח היין שנכנס לדרך פתח הפתוח. ו... בתולה אין ריחה נודף. אז אם כן, הוא ראה שבאמת הבדיקה הזאת היא מדויקת. אז אמר טוב, אם כן נבדוק אותה, היא טוענת שעדיין בתולה. אף זו הושיבה על פי חבית של יין ולא היה ריחה נודף, אז אם כן, היא צודקת. אמר לו, לך שחה במקחך. שואלת הגמרא, למה היו צריכים שתי שפחות? ונבדוק מעיקר הבגבה, שיבדוק ישר אותה. עונה הגמרא, גמרא אבא שמיע לי. הוא הכיר את הגמרא במסכת יבמות דף סמך, שם כתוב שבדקו בצורה הזאת את בנות יבש גלעד, כדי לדעת אם הן בתולות. וכך הוא קיבל מרבותיו. אבל הוא בעצמו אף פעם לא בדק בבדיקה הזאת, מעשה לא אבא חזה. הוא לא ראה בפועל שאפשר לבדוק בצורה כזאת. וסבר, דילמה לא קים לבגבה דמילטה שפיר, אולי הוא לא בקיא טוב איך בודקים בצורה הזאת. ואם הוא לא ידע טוב לבדוק, לאו אורח הערה לזלזול בבנות ישראל, זה לא ראוי לזלזל בבנות ישראל לבדוק אותם כך, לכן הוא קודם כל לקח את אותם שתי שפחות. ואחרי שהוא ראה שהוא ידע לבדוק טוב, והבדיקה הזאת הולכת כמו שצריך, אז הוא בדק גם אותה. אגב, רואים מכאן שאפילו רבן גמליאל ברבי, שבא להשתמש עם דרך שבדקו ומובד בגמרא,
במסכת יבמות, מובא את הבדיקה הזאת. הוא בעצמו לא רצה לסמוך על הבדיקה הזאת, למרות שזה גמרא מפורשת, כי הוא חשש שאולי הוא לא מבין את הבדיקה הזאת כמו שצריך. מכאן אפשר אולי להוכיח להרבה מקומות בשס שמוצאים כל מיני ענייני רפואות וענייני סגולות, ויש חרם, הקדמונים, לא להשתמש ברפואות והסגולות האלה, כי אולי באמת אנחנו לא נהיה בקיאים מספיק לדעת איך משתמשים באותם הרפואות ואותם סגולות. וגם אם השתנו התוואים, כמו שידוע, דברי תוספות, מסכת מועד קטן. מעשה נוסף, ההוא דעת הלקמי דרבן גמליאל הזקן, לפני כמה דורות, לפני חורבן בית שני. אמר לו, אותו אדם לרבן גמליאל הזקן, רבי, נסעתי בתולה, בעלתי ולא מצאתי דם. והאישה אמרה לו לרבן גמליאל הזקן, רבי, אני אספר לרב בדיוק מה הסיבה. ממשפחת דורקתי אני. זה דבר משפחתי אצלנו, שאין להם לא דם נידה ולא דם בתולים. הלך רבן גמליאל, בדק רבן גמליאל בקרובותיה, ומצא שהיא באמת, כמו שהיא אמרה, כדבריה, שאין למשפחה הזאת דמים. אז רבן גמליאל הזקן אמר לו לאותו חתן, לך שחה במקחך, אשריך שזכית למשפחת דורקתי. אז קודם כל, מהי דורקתי, למה הם נקראים בשם הזה? זה שתי מילים, דור קטוע, מופסק מדרכן של נשים שיש להם בדרך כלל דם, להם אין. והגמרא אומרת את דבריו שאמר רבי חנינה, שהתנחומים שאמר רבן גמליאל לאותו חתן, תנחומים של אבל, ניחמו רבן גמליאל לאותו האיש, שהוא אומר לו, אשריך שזכית, למה? אדרב, זה אדם, זה ברכה, דתנא רבי חייא, כשם שהשיעור יפה ומועיל לאישה שתתפח, כך דמים יפים לאישה למהר לה את העיבור. ותנא משום רבי מאיר, כל אישה שדמי נידותה מרובים, בניה מרובים, מביאה הגמרא שיש שתי דעות מה בדיוק רבן גמליאל הזקן אמר לאותו אדם. התמר, רבי ירמיה בר אבא אמר, שבאמת אמר לו, זכה במקחך אמר לי, כמו שראינו. רבי יוסי בר אבין אמר גרסה אחרת, נתחייב במקחך אמר לי. אז בישלמה למען דאמר נתחייב, היינו דרבי חנינה שבניה מועטים, יש אומרים שבכלל אין. אלא למען דאמר, זכה במקחך, מהי זכותה, איזה זכייה יש בזה? אתה אומר, ודאי שיש בזה זכות. דלועת לידי ספק נידה, מכיוון שלא דם נידה, לעולם הוא לא ייקשל באיסור נידה. מספרת הגמרא, ההוא דעתה לקמי דה רבי, הגיע איזה חתן לפני רבי, אמר לי, רבי, חתנתי עם בתולה, בעלתי ולא מצאתי דם. אמרה לו, רבי, עדיין בתולה אני. ומה היה הסיפור? שני בצורת אבא, היה שנת בצורת, היה לו עלינו רעב גדול. ראה רבי שפניהם שחורים מרעב. ציווה רבי עליהם שיתפלו בהם. ויכניסום לבית מרחץ, וחילום, וישקום, ויכניסום אחר כך לחדר ובעל ומצא דם בתולים. אמר לו רבי, לך שחה במקחך. קרא רבי עליהם, רבי קרא להם את הפסוק, צפד אורם על עצמם, זה שהיה בזמן חורבן את המקדש. מה שאומר ירמיהו הנביא במגילת איכה, שזמן חורבן בית ראשון, דבק אורם על עצמם יבש היה כעץ, שאין בו דם. הבשר היה יבש כעץ שאין בו דם. אומרת המשנה, אדם שמתחתן עם בתולה, מתחייב בכתובתה 200 זוז. אדם שמתחתן עם אחת שהיא לא בתולה, כמו למשל אלמנה, מתחייב לה רק 100 זוז, מנה. אם היא בתולה, אבל היא כבר אלמנה. למשל, היא הייתה מקודשת למישהו, ולא הייתה נשואה לו, לכן עדיין בתולה. או שהיא גרושה, או חלוצה, בעלה קידש אותה, הוא מת בלי בנים, הפלה לאיבום או חליצה לפני אחיו, ואחיו חלץ לה, נתן החליצה שנותנים ליבמה. אבל כל זה היה מן האירוסין, הבעל הראשון רק הייתה מאורסת לו. אז אם כן היא עדיין בתולה, והיא בחזקת בתולה. לכן היא נשארת עם כתובתן, היא מתחתנת עם מישהו אחר, 200 זוז. ומכיוון שהיא בחזקת בתולה, יש להם טענת בתולים. אם נמצא שהיא לא בתולה, היא מאבדת את טובתה, כי זה מקח טעות. אלמנה, למה היא נקראת בשם הזה? מה היא אלמנה? אמר רב חנה בגדתה מבגדד שבבבל, היא נקראת אלמנה על שם שכתובתה מנה. אלא מנה. כך אומר השיטה מקובצת. הבונה בן יעקב מפרש על מנה. דהיינו, המנה הראשון שבתולה מוסיפים לה, היא לא מקבלת אותו, היא רק מקבלת את המנה השני. במקום שתי מנים, במקום 200 זוז, היא מקבלת רק מנה אחד, 100 זוז.
שואלת הגמרא, אם אלמנה זה על שם הכתובה שמקבלת מנה, אם היא אלמנה מן האירוסין, והמשנה אומרת שמקבלת 200 זוז, מה יקלה ממר, למה גם היא נקראת אלמנה? אומרת הגמרא, איידי, דה קרא לה אלמנה, כיוון שאלמנה מן הנישואין קוראים לה בשם הזה, נמי קרא לה אלמנה. אז לא רוצים לשנות, וגם אלמנה מן האירוסין קוראים לה בשם הזה. שואלת הגמרא, אם כל הסיבה שאלמנה נקראת בשם הזה זה בגלל הכתובה, אלמנה דכתיבה באורייתא, שהתורה כותבת כמה פעמים על אישה שבעלה מת, אלמנה. מה יקלה מימר? הרי יש דעה של חכמים שסוברים שכל הכתובה זה רק מדרבנן. אז לא היה בכלל מנה, לא היה כתובה. אז למה התורה קוראת אלמנה? תרצת הגמרא, התורה כותבת על שם העתיד. דעתידין רבנן דמתקנה לה מנה. חכמים עתידין לתקן לאלמנה לקבל כתובה מנה, ועל שם זה נקראת אלמנה. שואלת הגמרא, ומי כתב קרא לעתיד? וכי התורה כותבת שמות על שם דברים שעדיין לא תקנו אותם, הם אמורים להיות מתוקנים בעתיד? אומרת הגמרא, אין, ודאי, כן. ניתן לך דוגמה, בתחילת התורה כבר. במעשה בראשית דכתיב, שבזמן בריאת העולם נבראו ארבעה נערות, ושם הנער השלישי, חידקל. ואותו נער חידקל, הוא ההולך לפני קדמת אשור. עכשיו, אשור היה אז את העיר הזאת. ותנא רבי יוסף, אתה יודע מה זה אשור? זו העיר שנקראת סליקה, היא נבנית הרבה אחר כך. וכבר התורה כותבת את השם של העיר הזאת. ומי הווי וכי הייתה בזמן בריאת העולם? בוודאי שלא. אלא על כורחה שהפסוק קורא למקום על שם, דעתידה להיות כזאת עיר. החנמי, התורה כותבת, קוראת לאלמנה על שם דעתידה להיות תקנת חכמים, לתת לה כתובה מנה. מכיוון שהבאנו מאמר שאמר רב חנה בגדתא, שאלמנה נקראת על שם המנה, מביאה הגמרא עוד אמרה בשמו. ואמר רב חנה בגדתא, מטר, אתה יודע מה המעלות של הגשם? הוא משקה, מרווה ומזבל את הארץ, ומעדן שהוא נותן עדנה וזיו בפירות, הוא ממשיך ומגדל את הפירות. אמר רבא ברבי ישמעאל, והיא תאמה, יש אומרים שאמר את זה רבי ימר בשלמיה, מה יקרא, איפה רואים את כל המעלות האלה של המטר בפסוק? הפסוק אומר בספר תהילים, שאנחנו מתפללים, תלמי הרווה, תרווה את השורות של המחרשה בארץ ישראל, תשקה, כדי נחת גדודיה, לעשות נחת לגדודים שיושבים על הארץ. ברביבים, במטר גדול, תמוגגנה, תזבל את האדמה, צמחה תברך, תעדן ותגדל את הפירות. אמר רבי אלעזר, המזבח שהיו מקריבים עליו קורבנות, המעלות שלהם, שהוא מזיח, הגמרא מבינה בהתחלה שהכוונה שהוא מפריד ומנתק את העוונות של עם ישראל, הוא מזין, הוא מביא פרנסה לעולם, הוא מחבב את עם ישראל לפני המקום, והוא מחפר על העוונות. שואלת הגמרא, אז אם זה מחפר, אז מה זה מזיח? היינו מחפר, היינו מזיח. אומרת הגמרא, מזיח זה לא הכוונה שהוא מסיר את העבירות, אלא מזיח, מסיר גזרות. ומחפר הכוונה, מחפר עוונות. אמרה נוספת, ואמר רב חנה בגדתא, התמרים, יש להם הרבה מעלות. משחן, הם מחממות את הגוף. מסבען, הם מסביעות. משלשלן, מי שקשה לו עם היציאות, אז זה משלשל. מאשרן, מחזקות, ולא מפלקה, לא מפנקן, הם לא מרבות פינוק על הלב, אפילו שהן מתוקות. אמרה נוספת בעניין תמרים, אמר רב, אם אדם אכל תמרים, אל יורה הוראות בהלכה, כי תמרים עושות את האדם קצת כמו שיקור. מקשה הגמרא, מי טבעי, לאכול תמרים שחרית אחרי האוכל, וערבית אחרי האוכל, אז הן מועילות ויפות. אבל אחרי שאדם ישן שנת צהריים, והוא רוצה לאכול תמרים במנחה לפני שהוא אכל, כשהקיבה ריקה, רעות. אבל אחר שהוא אכל וסבא בצהריים, אז אין כמותם, יותר טוב אפילו מהתמרים שאוכלים בערב. למה? כי משלשלים, והוא יכול ישר ללכת להתפנות. אבל בלילה קשה לו ללכת, כי אז היה להם בית הכיסא מחוץ לבית, והיה חשוך, לא היה כל כך אור. ותמרים מבטלות שלושה דברים. הן מסמכות את הלב, ולכן הן מבטלות מחשבה רעה ודאגה, והן מבטלות חולי מעיים, והן מבטלות את הפצעים שבפיית הבת שנקראות תחתוניות. בכל אופן, אתה רואה שתמרים מועילות,
ובריאות, אז למה אסור להורות אחרי שאוכלים תמרים? תרץ את הגמרא, מי אמרינן דלא מעלו, וכי אמרנו מילה אחת שתמרים לא בריאות, עלוה מעלו, בוודאי שהם מעולים. ולפי שעת התרדה, קצת אחרי שאוכלים תמרים, זה תורד את דעתו וגורם לו שכרות, ולכן לא יורה. מידי דאבה, חמרה, כמו שרואים לגבי יין, דאמר, מר, רב יהודה אמר בשם שמואל, השוטר רביעית יין על יורה הוראות. אז אם כן, יש לנו הסבר שבצד אחד תמרים הם באמת מועילים ובריאים, אבל הם קצת גורמים שכרות, והיא בהתאם התירוץ אחר. לא קשיא. מה שרב אסר להורות אחרי שאוכלים תמרים, זה לא סותר דברי הברייתא שאומרת שהתמרים מאוד מועילים. מה שרב אומר, שהם מזיקות התמרים, מדובר מקמי נעמה לפני הסעודה. ולכן אסור להורות אחרי שאדם אוכל תמרים, אם הוא אכל אותם לפני הסעודה. מה שהברייתא אומרת שתמרים הם משובחים מאוד, מדובר לבטר נעמה, כשהוא אוכל אותם אחרי הסעודה. אז באמת אפשר כן להורות אחרי שהוא אוכל תמרים. ואמר אביי, אביי היה יתום כשהוא התעברה בו אמו מת אבי, וכשהוא נולד מת האמו, והייתה לו אמא אומנת. ואותה אמא אומנת אמרה לו, אמרה לי, תאמרי, תמרים מכה מנעמה, לפני שאדם אכל סעודה פת, התמרים מזיקים לו כנרגה לדיקולה, כמו גרזן שמזיק לדקל. אבל אם הוא אוכל תמרים בתר נעמה, אחרי הסעודה, אז אדרבה מחזק את הגוף, כי אברה לדשה, אברה זה בריח, כמו הבריח לדשה, לדלת, שזה מחזק את הנעילה של הדלת. למה דלת נקראת דשה? אמר רבה, כי בלשון הקודש המשמעות שלו דרך שם נכנסים ויוצאים אל הבית. אגב, שהזכרנו למה הדלת נקראת דשה בארמית, אז מביאים מילים נוספות בארמית שהשורש שלהם בלשון הקודש. מדרגות נקראים דרגה. למה? אמר רבה, כי דרכם עולים לגג. מיטה נקראת פוריה, למה? אמר רב פאפה שפרים ורבים עליה. אמר רב נחמן בר יצחק, אף אנו נדרוש את השמות ונאמר, הסיבה למה חכמים קראו לאישה שלא ראויה ללדת, איילונית, על שם שהיא דוכרנית, איל, שהתרגום שלו זכר, היא כמו זכר, דלא ילדה. עד כאן דף י'.